לפני שנה וחצי התחלנו בבניית אסטרטגיית חוויית לקוח חדשה לתמי 4, במטרה להוביל את הדור הבא של חוויית הלקוח שתתעלל ציפיות לקוחותינו, להעניק חוויה איכותית, זכירה, אישית, עם ערך מוסף, ולגרום לשירות ולחוויית הלקוח להיות ערך מבדל של החברה. אז יצאנו למסע חשיבה מעמיק עם סיירת חוויית הלקוח שכוללת נציגים מכל רחבי הארגון, ובחרנו את הערכים המובילים: אמון, אכפתיות, התלהבות. השלב הבא היה להטמיע את הערכים בארגון. אז מאיפה מתחילים? השקנו שפה חדשה, חוויית לקוח וואו. הראשונים והחשובים להטמעה אלו העובדים שפוגשים את הלקוחות ביום יום. עשינו זאת באמצעות מגוון פעילויות וכלים לחיזוק הערכים. גיבשנו את אמנת חוויית הלקוח עליה חתמו העובדים. המשכנו עם עובדי המטה לפעילות חווייתית מאתגרת וסוחפת. והכי חשוב, כל אחד מעובדי המטה הרגיש מהם ערכי חוויית הלקוח בכל משימה או אתגר. וגם התגובות היו מדהימות. היום כל הארגון חי ונושם את הלקוחות שלנו. אני רוצה לראות את ההתלהבות בעיניים שלכם. ויחד אנו מובילים את הדור הבא של חוויית לקוח וואו.